אתה מסכים איתי שלבזבז זה אסור? מה לבזבז? אני לא ידליק את הגז וילך, וכל מיני חומרי גלם כאלה. אני לא אשפוך חומר. אתה נותן הרצאות בנושא? לא, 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 זה עומד לי על הלב. רק רגע, אתה תענה לי תשובה. ודאי. ואני מאמין שלא תענה לי כי כתוב ככה ואמרו לי ככה. בטח שלא, כי אתה אמרת. כי קיבלתי כבר תשובות כאלה ואני לא אקבל את זה. גם אני לא. אתה מסכים שאסור לבזבז? אני מסכים מה שאתה אומר. יופי, אנחנו כבר באותו קו. עכשיו תקשיב, אתה שמעת על הנושא הזה של מעלית שבת? מה קרה לך? כן. שמעת על הנושא הזה של מעלית שבת? כן. מעלית שבת, מעלית שעולה ועולה ועולה, אתה יודע מה זה? עוצרת קומה קומה? כן. אם יש בן אדם, אם אין בן אדם, היא עולה ככה ויורדת ככה, נכון? בשביל מה? בשביל שהבן אדם לא לחץ על הכפתור. בשביל שהוא לא יעשה חילול שבת. כן. עזוב אותך, הוא לא לחץ על הכפתור. עזוב. אנחנו קיבלנו את השבת בשביל לנוח, בשביל לא לעבוד, נכון? כן. אני מקבל את זה. אני אתן למעלית לעשות נזק 24 שעות, לעלות לרדת, לצרוך חשמל, ברקסים, עניינים, כל הטכנולוגיה הזאת אתם רוצים לספר אחר כך. בשביל מה? בשביל שהבן אדם שנכנס ללחץ על הכפתור, הוא לא אשם, הוא באחוז. אתה אשם, אתה הרבי. שלא יהיה לך חומר לחיות, אתה תתבזבז. אני אגלה לך סוד. למה? זה בדיוק ככה. אני אגלה לך סוד. זה מדויק. נו. עכשיו בוא תשמע. יאללה, דבר. אני אגלה לך סוד. אני לא מקבל את זה מה אני לא שאמרת. מקבל מה שאתה אומר מילה אחת. עכשיו תשמע. אוקיי. עכשיו שים לב. אתה צריך... לא, זה לא מצחיק, זה אני רוצה באמת להאמין בזה. עצוב, כמעט בכי. אם אתה מצליח לשכנע אותי, אני חוזר לך בתשובה ודואג לאחרים שיחזרו. אם אתה מצליח, תזכור, אני עושה מה שאני מסוגל, לא יותר. ודאי, חס שלום. טיפה לא יותר. שלא יהיה בזבוז. בינתיים עד עכשיו לא הוכחת לי כלום ואני לא מקבל את זה. גם אני לא מקבל מילה אחת מה שאתה אומר. אצלי הטלוויזיה פסולה לחלוטין. אתה בשבילי סמל. דרך אגב, אתה עונה על התשובות כל כך מהר, בלי לחשוב, יש לך משהו במוח שונה ממוח של בן אדם שונה ממוח של בן אדם נורמל. אני אגיד לך את האמת, אני קולט את זה מהר. אתה עונה, אני בשביל תשובה כזאת צריך לחשוב. ואתה עונה תשובות, לא משנה, לא שכנעת אותי בכלל, כן? ברור, כמוני. שנינו לא משכנעים. לא שכנעת אותי, אבל אתה עונה את זה משהו. אני בטוח שיש פה הרבה שמכירים את העניין הזה. רשע וטוב לו, צדיק ורע לו. ראינו את זה בספר ירמיה, בימינו אנו גם כן. כן, מה הבעיה עם זה? אתה דיברת על העניין של אדם רחמן, ירחמו עליו, אדם רשע... אדם אכזר. אכזר, סליחה. כן, אז מה השאלה? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. כן. כן, מה השאלה? השאלה איך זה ייתכן. איך ייתכן שמה? זה נוגד את מה שאמרת. למה נוגד? ראינו צדיק עכשיו לדוגמה גדול מאוד שהתייסר בייסורים, לא בגלל שהוא צדיק ולא בגלל שהוא רשע. בגלל שהוא לא מרחם, לא מרחמים עליו, זה לא קשור לצדיק ורשע. זה אחד. עד פה הבנת? זהו, אז זה לא מה שאמרנו. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת. למה יש צדיקים שנראה שהם סובלים, ולמה יש רשעים שנראה שהם לא סובלים? נכון? אז קודם כל אם תשאל את הצדיקים, הם יגידו לך שהם לא סובלים. אם הם יגידו שהם סובלים, הם לא צדיקים. כי צדיק יודע שוודאי מגיע לו פי כמה וכמה ממה שהוא מקבל. כי הוא באמת יודע את החשבון. למה הוא צדיק? בגלל שהוא יודע מה השם ציווה, והוא מתאמץ בכל כוחו לעשות את כל מה שהשם ציווה. אבל הוא יודע שלפעמים אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ועל חטא צריכים לשלם. זה פגם, ואת הפגם צריך לתקן. אדם צדיק, אם הוא הולך ונתפסה לו חליפה באיזה קוץ, ונפרמו כמה חוטים, הוא צריך לתקן את החליפה או לא צריך לתקן את החליפה? לא צריך, נכון? בטח שלא. הוא לא מבחין בזה, אתה אומר. אני לא חושב שהעניין החומרי הוא כל כך חשוב. אני מדבר על... אני שאלתי אם צריך לתקן את החליפה או לא. היא פגומה עכשיו. לא צריך. זאת אומרת, אפשר לקרוע אותה גם. אולי, בעיניי הבגדים לא כל כך חשובים. נכון, אבל כתוב שלא יהיה רבב בבגדו של תלמיד חכם. זאת אומרת, אם תלמיד חכם הולך קרוע, זה בעיה. זה עושה חילול השם. כי מסתכלים על תלמיד חכם ורוצים לראות אותו כמו שצריך, ואם הוא הולך קרוע, אז מסתכלים על זה לא טוב. אתה רואה איך אלה הדתיים, איך הם הולכים? אתה מכיר את זה? יופי.
אז לכן הוא צריך לתקן. כמו שאם רשע ילך עם חליפה והיא תיקרע תיפרם, הוא צריך לתקן. עכשיו, הצדיק לפעמים עושה דברים שבתוכם לא הכל נעשה כמו שצריך. ואז כיוון שהוא לא יצא עד שלמות המצווה שהוא צריך לעשות, הוא יודע שצריך להשלים את זה ולתקן. עכשיו, לא תמיד הצדיק שם לב לפרטי הפרטים, ולפעמים זה עובר מריבוי עשייה, אבל בשמיים מדקדקים עם הצדיקים כחוט השערה. אז לכן הוא יצטרך להתנקות, ומביאים לו איסורים לנקות. רבי לא התלונן על האיסורים שהיו לו. הוא ידע שמן השמיים נתנו לו אותם. עכשיו, רשע נראה שהוא נהנה. נכון שנראה? באמת הוא לא כל כך נהנה. הוא רץ ורץ ורץ ומתאבק כמו מי ששותה מים מלוחים, שמרווה את צימונו לרגע קט, ואחר כך נהיה צמא יותר. כך הרשעים שהם מלאים תאוות, כמה שימלאו תאוותם, יהיו עדיין צמאים יותר. למען שפות הרבה את הצמאה. לא מספיק להם. נמצא שהם ברדיפה כל הזמן, אחרי מילוי תאוותם, ואין אדם מת מחצי תאוותו בידו. אז זה פה בעולם הזה. אבל מה מחכה להם לעולם הבא? הם באים לשם רכים מכל, ושם הם מקבלים את מלוא החשבון. ולמה הם קיבלו פה קצת טוב? בגלל שבדרך שהאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. הבא להתאמה, פותחין לו. אתה רוצה להיות תמה? נותנים לו אפשרות להתאמה. הבא להיטהר, מסייעין לו. באיזה דרך שהאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. אז נותנים לו על מעט מצוות שעושה הרשע את שכרו בעולם הזה, כי הוא מאמין רק בעולם הזה, ואת מלוא עונשו לעולם הבא. ואילו הצדיקים, מעט העוונות והחטאים הקלים מנקים להם אותם פה, ואת מלוא שכרם מקבלים לעולם שכולו טוב. ממילא לצדיקים אין טענות, והם שמחים, והם יודעים, דע מתן שכרם של הצדיקים לעתיד לבוא. הבנת? בערך. בערך רק. למה? פשוט לא יסתדר לי העניין עם העולם הזה לעומת העולם הבא. בוא אני אסביר לך העולם הזה לעומת העולם הבא. כמה זה העולם הזה? 70, 80, 90 שנה, בסדר? כמה זה העולם הבא? נצח. נצח. כמה זה נצח? אינסוף. אינסוף. כמה זה אינסוף? כמה שתרצה. כמה נכנס 70 שנה בתוך נצח? אני לא מאמין שיש בכלל עולם הבא. אתה זה בסדר, אין בעיה. למה אני בסדר? אני אותו דבר, למה אני בסדר? חכה רגע, קודם נגמור איתו, חכה. לא תגמור לא איתו ולא איתי. איתך לא, איתו כן. למה אתה חושב שיש עולם הבא? תן לו רגע. למה אתה חושב שיש נשמה ששמים וקובעים? אני אגיד לך תכף, אבל תן לו רגע. אין לי יותר מה לשאול. אתה יודע כמה 70 שנה נכנס בנצח? לפחות 5 פעמים. לא. 70 שנה נכנס בנצח, נצח פעמים. לפי מה שהבנתי זה יותר מ5. מה יותר מ5? אתה יודע מה זה נצח? מיליארד, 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 מיליארד שנה זה אפילו לא שנייה בנצח. עכשיו בוא תגיד לי, מה כדאי? להנות בעולם הזה 70 שנה מלך על כל העולם כולו, עושר ואושר וכבוד ומה שאתה רוצה. 70 שנה. אחרי זה אתה יוצא, ויה חביבי מה מחכה לך שם? מתקות יעשו ממך, תח, תיך, תח, תיך. אתה מבין? על כל 70, 770. אז מה בכלל היחס? אז אם אני קצת עושה מצוות, קצת, עושה קצת מצוות וגם נהנה,
גם נהנה מהמצוות. אז מה הבעיה? מה הפסדתי? הפסדתי עולם הזה? הפוך. הכל אני יכול לעשות בהיתר. הרשעים עושים את הכל באיסור, אפשר לעשות בהיתר. לשמוח, לשיר, לרקוד, לבלות, לאכול, לשתות, הכל אפשר בהיתר. אבל הם רוצים גם מה שלא מותר, גם את האסור הם רוצים. ועל זה משלמים, לא חבל? אפשר לנסוע עם רכב, עם רישיון. לא, הוא רוצה לפני שיהיה לו רישיון כבר לנסוע ברכב. ואחר כך עושים לו שלילה, ואחר כך הוא פוגע באנשים רחמנא ליצלן, ואחר כך מתברר שיש לו 190 עבירות תנועה. אתה מבין? והוא עוד נוסע ואף אחד לא הרגיש. אבל כשתופסים אחד כזה אחר כך, יא וואי וואי, כל המדינה רועשת. אתה יודע, אחד מגיע למעלה עם 190 עבירות ביום. מה מחכה לו? משאית תעבור עליו. זה ההבדל בין עולם הזה לעולם הנצח. אבל השכן שלך לא יודע בכלל שיש עולם הבא. אבל אתה עוד לא שכנעת אותי שזה קיים. עוד לא אמרתי שזה קיים, אבל תעמוד רגע. אתה מספר לי סיפור כמה נכנס 70 ב-800 ב-900, זה לא מעניין. אתה לא הוכחת לי שום דבר שזה קיים. נכון, נכון. אז מה? אז אתה מוכר לי סיפור בלי בסיס. נכון, נכון. בלי כלום. נכון. אז מה נכון? אבל חכה. מה נכון? סגרנו את הבסטה. חכה. אם נכון, אז אין כלום. חכה. אני מחכה. לא, אבל אל תשב, רגע, אל תשב. חכה. אני כבר זקן בשביל לעמוד. כבר אתה עייף. אוקיי. זאת אומרת, אתה קרוב לשם כבר. לא חשוב. קרוב מאוד, מה זה קרוב? זה לא קרוב, זה אני כבר בפנים. נו, דבר. עכשיו בוא תקשיב. לעניין זה אני אגיד לך רק בקצרה, כיוון שזו הרצאה שלמה של 3 שעות ורבע. יש לי הרצאה כזאת, קוראים לה מבראשית. ניתן להשיג אותה בכל המדיות האפשריות. וגם באתר האינטרנט shofar.net בחינם. המדיה שנקראת מבראשית מביאה הוכחות לקיום עולם הבא חוץ מהתורה, על פי המדע, על ידי מתים קליניים שמתו ושהו במשך שעות כמתים, ואפילו בחדרי קירור, ויצאו בחזרה והיו בריאים, חיים ונושמים, ותיארו מה היה בשעה שהם היו מתים, מי היה סביב מיטתם, מה אמרו, מה עשו, מה לבשו, כשהם היו מתים. מי אומר את זה? אנשי מדע, רופאים, פרופסורים שחקרו, בדקו, בחנו את כל המקרים, והוציאו על זה ספרים, ואם אתה רוצה למצוא את זה בקלות, תיכנס Life After Death באינטרנט, ותראה מיליונים של אתרים בעניין, מיליונים. רגע, זה אחד. גלגולי נשמות. אנשים שמתו טוטליטה, וחזרו לחיים כילדים קטנים, וזיהו את החיים הקודמים שלהם. אני יכול לפגוש אחד כזה? שהלך וחזר ובא? בהחלט. אני רוצה להיפגש איתו. ואז מה? ואז יהיה לי קצת יותר, אני אתקרב אליך קצת יותר. רק קצת. לא, בטח קצת. עדיין לא קיבלתי כלום מה שאמרת לי. חשבתי שתקפוץ עליי. כל האינטרנט זה עסק מסחרי. זה ברור. הכל, כל העולם. אנחנו ביחד. כל העולם מסחרה. נכון. בדיוק. עכשיו אני שואל אותך שאלה. רוב העולם, יש גם צדיקים בעולם הזה. אם תוכח שיש אכן גלגולי נשמות, חיים לאחר המוות, בהיפנוזה אפשר להחזיר אנשים לפני שהיו עוברים. הם זוכרים דברים במצב היפנוטי בשפות שהם לא יודעים היום. והם מדברים בשפות של גלגולים קודמים שלהם בהיפנוזה. מוכח, שוב פעם, אינטרנט מלא. כמה שתרצה תוכל לראות. היום זה בקלי קלות, לא צריך לקנות ספרים אפילו. אינטרנט זה בדיוק כמו עיתון, עזוב, זה לא נכון שום דבר. שום דבר לא נכון. לא מקבל כלום. אינטרנט כתב בן אדם רגיל. כלום. גם אני יכול לכתוב באינטרנט מה שאני רוצה. בעיתון כתבו שאולמרט... אז מה, תאמין לי?
אני גם יכול להיכנס עכשיו באינטרנט, לפתוח אתר ולכתוב מה שאני רוצה, סיפורים. אז למה זה אני נכון? אז על פני השטויות שאני אכתוב, אנחנו נבנה מדינה. יש הבדל. אתה לא מוכיח לי כלום. ברור, כלום. עד עכשיו שום דבר. אתה אומר לי, כתבו, ודאי, אני גם לא מתכוון. אבל רק אסביר. רגע, חכה, אני אסביר. אתה לא מתכוון להוכיח לי. לא, אני לא מתכוון מה שאתה אומר, תכף. זה בטוח. זה בטוח. עכשיו, אני רק מסביר, אתה יכול לכתוב בלה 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 מה שאתה רוצה. אני מדבר על הוכחות, על עובדות, על אנשים שניתן לפגוש. אמרת שאתה רוצה לפגוש. אתה רוצה שאני אוכיח לך אחד כזה? אני באמת רוצה. אחד כזה, בשבילך, מנשנק. מספיק לי אחד. למה הקרחת שלך מתאימה לכיפה שהבאתי? בול. זה לא קשור אחד לשני. איפה? גלגול נשמות, כן? עכשיו אתה תראה משהו, חבל לך על הזמן. כל השערות שנשארו יעמדו. אין מה נשאר, לא נשאר כלום. תכף תראה עכשיו. אתה יכול בגלגול נשמות גם לסדר קרחת? בטח. יאללה, נראה אותך. יש אחד קוראים לו גרוס, פאות גרוס. היום יש גם השתלה, כמו דשא. לא. עושים ערוגות. משתלה זה מסחרה. אמרנו קרחת לסדר בגלגול נשמות. אין בעיה, אתה רואה, אתה מוכר לי מסחרה מהצד. תלוי מה היית בגלגול הקודם. סתם חמור, אני יודע מה הייתי. לא, אם היית עם קרחת גם בגלגול הקודם, זה בעיה. לא קשור. אולי זה עובר אצלך כל פעם. גם זה יכול להיות. תכף נראה. אתה רוצה את המיקרופון? יכול להיות שבגלל שלא האמנת בגלגול הקודם, החזירו אותך עוד פעם גם. אבל עוד רגע אתה תראה עכשיו. כן, זה מוכן? הנה, מוכן. הנה, אתה תפגוש אותו עכשיו, תסתכל. גלגול נשמות היא תיאוריה שקיימת בכל המסורות הרוחניות בצורה פחות או יותר נסתרת. יש מסורות רוחניות שבהן התיאוריה הזו גלויה מאוד, כמו למשל בהינדואיזם ובבודהיזם, גם בדת הדרוזית. בדתות אחרות, כמו ביהדות, היא יותר נסתרת. זה שייך לסוד, למשל הקבלה ביהדות. בנצרות זה גם היה במאות הראשונות, למשל. כך שזו תיאוריה שמאוד נפוצה, ומחקרים מגלים עכשיו שיש כ-70% מכל האנושות כיום שמאמינים בתיאוריה הזו. קציר הדמים בפיגוע חבלני בבית הממשל הצבאי. נוהד אבו רוקון, זיכרונו לברכה, איש משמר הגבול בן 38 מעוספיה, נטמן בחלקה הצבאית בבית הקברות בעוספיה. תמיד כשהיה ילד קטן אנחנו זוכרים היה מספר משהו. זאת אומרת, מה קרה שם בדיוק ברגע האחרון? أنا وقفت تحت على الكنيسة عند الباب تحت وهو طلع الطابق الثاني من الشباك صار يحكي معي من الشباك صار يحكي معي صرنا نحكي يعني ما حسينا ولا فاتت سيارة ما شفناش احنا السيارة فاتت سيارة وفقعت وسمعنا صوت عالي انه وفقع كل البنيان مرة واحدة قام يوقع لحدي من الشباك لتحت ما حسيت ولا كل الحجارة عليه وصار ينزلوا دم صرت اقول له ما تموتش سعيد ما تموتش تمنه مات وبعدين انا بعد يعني ماني أديب אני האיש שהיה בגלגול שעבר נוהד ואני שירתי במשמר גבול ונפטרתי בלבנון בסור. זה התחיל בערך כשהוא היה בערך בגיל 3, בן 3. היה מבטא שמות בצורה נכונה. ואז כל הזמן הוא רצה כביכול לפגוש עז. הם לא ידעו מי זה עז, הם חשבו שעז זה השכן שלנו, שקוראים לו אבו אל-עז. אז כשבאה אחותה של נבילה אלינו וסיפרנו את המקרה הזה, וידענו שהיה אירוע בחודש נובמבר והבן שלי נולד בחודש נובמבר, אז היא הבטיחה לבדוק את זה אצל המשפחה של נוהד אבו רוקון זיכרונו לברכה שנהרג, והבן שלו במקרה קוראים לו גם עז. כשהייתי בן 3, אמרתי להורים שלי שאני רוצה את עז הבן שלי.
באנו משפרעם לעוספיא, ואני והאימא שלי והדודה שלי הלכנו ברגל לבית שלי שהיה. אני זוכרת שהלכנו ביחד, הוא רצה שהוא יראה לי איפה הבית של רונט. הוא בא הביתה, נכנס לי כאן כאילו זה הבית שלו. הוא הכיר את המקום למרות שזה היה לא שלו, אבל הוא הכיר את זה פה. אז גרו אנשים אחרים. הוא התחיל לשאול איפה הדברים האישיים שלו, איפה המדים, הוא התחיל לחפש, אשתו הייתה פה, גם השכנים פה, אנשים, הוא רצה להראות. יום אחד אני יושב פה, נכנסו אליי אדיב, שהיה ילד קטן, יושב בגיל 3, 3.5, אבא שלו ואמא שלו. הוא איכשהו נכנס, אמר להם זה נזי. ישבנו פה כמה אנשים וזה, הוא זכר אותי ואמר זה נזי. נוהד, היינו, אנחנו באותו גיל כמעט, הוא קצת מבוגר ממני והוא בן דוד שלי. והיחסים בינינו היו הדוקים. הטיולים אני נזכר בהם, כשהלכנו לטבריה וישנו על הדשא. על הדשא, על החוף. שאל את רונט בפגישה הראשונה אם היא זוכרת אותו. זאת רונט. זאת האישה שלי שהייתה בגלגול הקודם. אנשים חשבו שכן נוהד חוזר, לא ידעו שזה ילד קטן שהוא אומר שהוא נוהד, שהוא בא, הנה זה הבית שלי וזה הדברים האישיים שלי וזאת אשתי, זה הבן שלי והוא החזיק ביד שלו ולא נתן לו ללכת. אז התחילו אנשים פה להגיד לו זה לא עז, זה עז על ילד אחר, להצביע על ילד אחר, הוא לא נתן לאף אחד לשכנע אותו. לי אפילו, אמא אל תאמיני להם, זה הבן שלי, זה הילד שלי, זה שלי, זה עז שלי, ואני מכיר אותו טוב, והוא לא נתן לאף אחד לעבוד עליו או לרמות אותו. זה הבן שלי, עז. אני מרגיש זה אבא, ואני מאמין בגלגול נשמות. וככה אלוהים אמר. בשיחה עם אדיב אני מאוד התרשמתי מזה שמדובר בילד רגיל, ילד בן 12 שיש לו את התחביבים שלו, את הספורט, את הבית ספר, את החברים, החברות גם שמעתי, כך שמדובר בילד שמציאותי מאוד, שחי את ההווה שלו. השתכנעתי לחלוטין שלא מדובר בפנטזיות או בדמיון שלו לגבי כל הסיפור הזה על הגלגול שלו, אלא שמדובר בזיכרונות אמיתיים. אני צריך לזכור שהייתי גדול, עכשיו אני קטן, ויש לי בן. זה משהו כן, למי ששם לב והבחין, התמונה שהייתה בעיתון והילד דומים מאוד, בין בגלגול הקודם, בין עכשיו, וגם הבן שלו הגדול הזה דומה לו גם כן. זאת אומרת, בן אדם נמצא בעולם בגיל 3, מזהה הכל, יודע הכל, אין לו שום רקע לדעת הדברים האלה, נכנס לבית, מזהה את הדברים האישיים שלו, מזהה את אשתו מהגלגול הקודם, אמא שלו וכו'. אתה יכול להיפגש איתו. הוא התראיין עוד פעם בטלוויזיה אחרי כמה שנים. לפני 3 שנים בערך הוא היה שוב פעם בטלוויזיה, הראו אותו כבר בוגר. וזה אחד מהסיפורים, יש כאלה אלפים ורבבות. אצלנו ביהדות יש ספר שער הגלגולים, שבו כתוב את כל הגלגולים מהאדם הראשון עד הדורות האחרונים. יש לי קלטת שלמה שמביאה ראיות מתוך התורה, מי התגלגל במי ולמה ומה תיקן. זה עוד דרך לדעת. יש 5 דרכים בשביל לדעת שיש חיים לאחר המוות, כולם מדעיות. אם אתה רוצה ללמוד את הנושא, קלטת מבראשית, ובאינטרנט, לא בלה בלה בלה, עובדות כאלה שאתה רואה אחת לאחת.
ואז תגיע למסקנה שיש. אבל אני אשאל אותך שאלה גם, אם לא היה שום עובדה ושום הוכחה, בוא נעשה עכשיו אני ואתה מי יותר חכם. מבחן. אם אתה לא מאמין שיש עולם הבא, ואני מאמין שיש עולם הבא. רגע, אני מאמין שבעולם הזה אנחנו בסך הכל מבצעים שליחות של 80 שנה, 90, 100, כמה שאתה רוצה. מי שלח אותנו? זה אני לא יודע. אבל שליחות כן אתה יודע. שמה? אבל שליחות אתה יודע. אני מאמין שאנחנו באנו בסך הכל בשביל לבנות, לעשות, להתקיים, לפתח את העולם שבסוף הוא יתמוטט. מאיפה באת? מאצל אמא שלי, אני לא יודע. זה ברור. מאיפה כולם באו? אני לא יודע. לאיזה מטרה באו? המטרה שכל אחד עושה את העבודה שלו. אבל אם כולם הופכים להיות חול, מה התועלת? וזה מה שקורה בסוף. נכון, אז מה התועלת? אנחנו גומרים את ה-70 שנה, או 80 כמה שאתה רוצה. אז מה התועלת? תועלת במה? במה זה שבאנו? של מה באנו? ואם לא באת, כן באת, זה אותו דבר, נכון? בדיוק, כן. אז גם מי שהמציא את כל זה, לא היה צריך להביא אנשים שיהיו חול. זה מה שאני מאמין וזה מה שאני חושב. הבנתי, אתה לא העמקת אפילו לחשוב מה אתה אומר. אוקיי. כי מי שידע ליצור את החול, לא צריך אנשים שיהיו חול. הוא יודע לעשות חול בלי סוף. למה הוא צריך אותך שתהיה גם חול? לא, זה לא מעניין אותי. לא חשבת על זה. מה אכפת לי? כן, שיחקת 5 קוביות גוגעים, וזהו, עברת את החיים. זהו, זה מה שאמרו לי לעשות. תעשה 5 קוביות. שליחות, זהו. עשיתי 5, לא 6, ונגמר העסק, מה הבעיה? עכשיו בוא תקשיב. וזה שלחו אותנו. כיוון שאתה כבר חצי... אני לא מאמין בכל הגלגולים האלה. לא שאתה לא מאמין. אתה פשוט יודע שזה מחייב, אז אתה מחליט לא להאמין. אולי? זהו, אז עכשיו בוא אני אשחרר אותך מזה. תקשיב טוב. אם אתה לא מאמין, ומותר לך, זכותך לא להאמין, שיש עולם הבא, שיש שכר ויש עונש, שיש גן עדן ויש גיהנום, אין. אתה אומר אין. אני מאמין, יש. אני יודע, אבל לצורך העניין אני כמוך רק מאמין. אתה מאמין ב100% שאתה צודק, ואני מאמין ב100% שאני צודק. מותר לך להיות מאמין כזה, ולי מותר. האמת היא רק אחת. או שאתה צודק, או שאני צודק. אין אפשרות ששנינו צודקים. נכון? אם אתה צודק, מה יקרה כשאתה תמות? זה לא מעניין אותי. כן, אבל את חברה קדישה כן. אני לא אתפקד, אני את השליחות שלי גמרתי, יסחבו אותי עם הבטן הגדולה וחלס. כן, אז בוא אני אגיד לך מה יקרה. זה לא מעניין אותי, אני פשוט לא, אני לא מאמין בדברים. הבנתי, הכי טוב, הכי טוב. הכי טוב. כשאני חי, אני משתדל לעשות את המקסימום טוב. הכי טוב. לשרת את מה שאני צריך. כל מי שנסע במהירות, האמין שלא יתפוס אותו שוטר, אחרת הוא היה נוסע, אם הוא יודע שיתפוס אותו, הוא האמין, אבל בסוף תפסו אותו. אתה מערבב שני דברים נפרדים. לא, אני אומר, יש הרבה אמונות של אדם כל יום בחיי היום-יום. נהג מרוצים נוסע במהירות ולא תופס אותו שוטר, אז אתה מערבב שני... כי הוא נמצא במקום שהשוטר מאפשר לו לטוס שם. זה ההבדל. אז אני נמצא במקום שהשוטר אומר לי, תעשה את השירות שלך 80 שנה ותלך. לא, איפה השוטר הזה? השוטר הזה זה מבחינתך מי שהביא אותי. אתה לא יודע אבל מי זה. האמא שלי עושה. אבל אתה לא יודע מי זה. אמא שלך מרשה לך לעשות הכל? ואם היא לא מרשה, אני לא אעשה. אז אתה פשוט מרדן. אבל תקשיב. גם ככה, מה? אבל תקשיב. אתה מת. כן. מה לעשות? ואחרי שאתה מת, לפי השיטה שלך שאתה לא מאמין, אתה תהפוך להיות חול, עפר, מאכל לתולעים, עם הבטן הגדולה, וזהו. ואין המשך. אין המשך. בדיוק, אין המשך. אז אתה הפכת להיות חול, הלכת לאבדון, היית קיים ונאבדת מן העולם. שלום. כן, נכון. אם אתה צודק, ויכול להיות שאתה צודק, אם אתה צודק, מה יקרה לי כשאני אמות? אותו דבר. בדיוק, נכון. כי אמת זה אחד בשביל כולם, נכון? ואת זה אני יכול להוכיח, כי תפתח את הקבר ותראה שאתה חול. ודאי, נכון. עכשיו תספר לי נשמה לא וזה, מספר לא מאמין. כלום, אל תאמין, אסור להאמין. כן, די, בדיוק. גמרנו. עכשיו זה, אם אתה צודק. אתה יודע, אני מעריך אותך מאוד. יש לך סבלנות לאנשים כמוני, כל הכבוד לך. בטח, מה אתה עושה? כל הכבוד לך, אני מעריך אותך. בסוף אני אלך בדרך שלך. אם יש לך סבלנות. אתה יודע מה, אני מוכן לספר לך סיפור, שפעם אני עשיתי איזו עבירה בצבא, כן. וחיביתי את הגז, ובקיצור ולעניין לא שמרתי שבת, בקיצור ולעניין, ואז אני אמרתי שאני לא מוכן להאמין בזה,
שאתה תגיד לי להדליק את הגז, ואנחנו נמצאים בלבנון, במוצב שלא נדע מצרות, שההליקופטר לא יכול לנחות, 5 מטר שלג, אני לא מוכן שתבזבז את הגז. אתה לא תיקח את הסיר ותעביר, אני אדליק לך את הגז, מה זה לא תדליק? והתעקשתי על זה, אמרתי, את לא מבזבזים, אני לא מבזבז שום אנרגיה, שום דבר. אתה מקשיב? תהיה איתי. אתה מקשיב? הבן אדם מדבר פה בלי סוף, מה קורה פה? תקשיב, בקיצור ולעניין היה לי משפט, ובמשפט גזרו על הגזר דין שאני צריך ללכת ללמוד במשפחה דתית בירושלים. קיבלתי צו מילואים, הלכתי ללמוד במשפחה דתית, ושאלתי את כל השאלות שאני אוהב לשאול. למה מדליקים נרות, למה יש מזוזה נגד גנבים. אמרתי לו, אם המזוזה יבואו גם גנבים. בקיצור, אמר לי, ישלח אותך לרב יותר גדול, הלכתי ליותר גדול ואני התעקשתי על זה. הוא אמר, אני לא יכול לענות לך, אני אשלח אותך לעוד אחד, והגעתי לאיזה 5-6 ונגמר לי הצו מילואים והלכתי הביתה. בקיצור, לא הבנתי שום דבר. יפה. הבנת? וזה דבר שנכנס לי במוח חזק, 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 ואני פשוט מאוד, אי אפשר למכור לי את הסיפורים האלה, וזה נורא קשה. ואני באמת רוצה להאמין, ואבא שלי היה דתי, לא עלינו, זה הילד שלי, והוא הולך לבית כנסת, והוא דתי, ותאמין לי שהוא, אני לא רוצה לספר לך מה, יספרו לך אחרים עליו, אני לא נמשך לזה. די. לא יעזור לי. בוא הנה, אנחנו כבר אני יכול לשבת? לא. למה? אנחנו בחצי הדרך, חכה. אם אתה צודק ואתה מת, אתה חול. אם אני, גם אני חול. עד פה הבנו? ברוך השם. זה אם אתה צודק. אבל יש אפשרות, מה שמך? משה. משה. יש אפשרות שגם אני צודק. יכול להיות? יכול להיות. אם אני צודק שאני אפטר מן העולם, לפי האמונה שלי, לאן אני הולך? גן עדן. אני לגיהנום, אתה לגן עדן. בדיוק, הנה איך אתה תופס. אבל בגיהנום יותר טוב מגן עדן. רגע. אתה מכיר את הסיפור הזה? רגע, עכשיו אני. רגע. עכשיו אני. לא, רק שנייה. טוב, נו. תן לסיים. אם אני צודק, אני לגן עדן, ואם אני צודק, אתה לגיהנום. נכון. עכשיו אנחנו עושים מאזן סופי, מה משתלם. יותר כדאי בגיהנום. אתה מכיר את הסיפור הזה? רק שנייה. אתה לא יכול לספר סיפורים על גיהנום כי אתה לא מאמין שיש. זה רק סיפורים בלה בלה כמו באינטרנט. זה נכון. אז די. עזוב סיפורים, אנחנו מדברים עכשיו על המציאות. אתה סובר שאין ואני סובר שיש, רק אני יכול לספר מה יש שם, לא אתה. אז עכשיו, מאזן סופי, משה, אם אתה צודק, אתה הולך לאבדון, ואם אתה לא צודק, אתה הולך לגיהנום. בכל מקרה הלך עליך. אני בכל מקרה אתה לא, במקרה הראשון אם אתה צודק, אתה באבדון, אתה לא מרגיש כלום, חול, אין עונש, זה סבבה. אבל יש 50... ואת זה הוכחנו. רגע, כן, אבל יש סיכוי שיש המשך, ואז ממילא אתה ב50% סיכוי הולך לגיהנום. שים לב. לפי ההתנהגות שלי זה 100%. 100%, בדיוק. עכשיו, אבל אני, אם אתה צודק, אז אני הולך להיות חול אבדון, לא הפסדתי, לא הרווחתי, לא מרגיש, לא יודע. אבל אם אני צודק, אז אני הולך לגן עדן. זאת אומרת, אתה 0 סיכויים, אני 50% סיכוי. מה כדאי להשקיע? ב50% סיכוי, או 0 סיכויים, ויותר גרוע, גם להיות בגיהנום. מה כדאי? אם אני מאמין במה שאני מאמין, תן לי את ה0% שלי. לא הבנת. לא רוצה. עוד פעם. כן, נו. אני מוכן להיות חול וחלס. עוד פעם, תקשיב. גמרנו, סגרנו את העסק, אני חול. עוד פעם, תקשיב. זה לא יעזור, אני לא מאמין. תקשיב, לא צריך להאמין. זה לא נכנס לי בראש. לא צריך להאמין, תקשיב. אני לא מאמין בגן עדן. לא צריך להאמין, תקשיב. יש פה אבל אני מבזבז את הזמן לאנשים שרוצים לשאול שאלות רציניות יותר. עוד שנייה, משה. אני פשוט לא... משה. כן, אני מקשיב. 2 הגרלות. אוקיי. מפעל הפיס מודיע לך. באחת משתיהם יש את הזכייה הגדולה. מפעל הפיס הנפיק רק 2 הגרלות. ראית פעם שכתוב 50 מיליון הפרס הגדול? כן. במפעל הפיס אומר, הפעם לא יוצאים מיליונים של הגרלות, 2 הגרלות. רק אחת זוכה. מה אתה אומר? כדאי... אני לא מאמין במפעל הפיס, אני בחיים שלי לא הרווחתי במפעל הפיס, אני לא אקנה במפעל הפיס. אני גם לא מרוויח כי אני לא שולח. שמעתי. עכשיו אני שואל אותך, אבל כשמודיעים
כשמודיעים שמתוך 2 אחת זוכה. כדאי לקנות הפעם או לא כדאי? אני לא יודע. זה לא מעניין אותי. אני גם ככה לא רוצה לזכור. אמרת שאתה חי את העולם הזה, לפחות העולם הזה. נותנים לך 50 מיליון. אני עם המזל שלי לא זוכה, אז אתה רואה, אני מקשיב. אבל 2, תקנה את 2. את שניהם ביחד? כן, מה יש? אמרו מוכרים 2. זאת אומרת, אני לא מגריל, אני לוקח הכל. כן, אנחנו בפיס עכשיו. זאת אומרת, אני מושחת. אנחנו בפיס. אני לוקח את הכל מכה אחת. תקשיב, אנחנו בפיס. לא מגריל, חצי עוד חצי. פעם. אנחנו בפיס. יש 2, כדאי לקנות או לא כדאי? זה הימור משתלם או לא? אתה שואל אותי שאלה קשה, תשאל לאנשים אחרים. רגע, מתוק. יש אנשים שרוצים לשאול אותך שאלות יותר רציניות. מתוק, עוד שנייה, משה. כן. אתה מבין שאתה הולך להסתבך. אני כבר מסובך כל החיים שלי. חכה רגע. אז עם השתיים האלה לא תצליח לסבך אותי יותר. משה. כן, אני מקשיב. אני רציני עכשיו. כדאי או לא כדאי? אתה יודע מה, בשבילך כדאי. אין סיכוי בעולם יותר מאחד מתוך 2. אין סיכוי יותר בעולם. נכון, נו. די. 50%. בדיוק, אין יותר סיכוי מזה. אין בעולם. עכשיו, לא מדובר על 50 מיליון, מדובר על החיים שלך לנצח, או בגן עדן. רגע, חוזרים להתחלה. רגע, סיכוי. מה יצא קודם? התרנגולת סיכוי אמרנו, תקשיב, סיכוי. או שאתה הולך לגיהנום לנצח, סיכוי. או לגן עדן לנצח. מה אכפת לך לקחת את ההגרלה שתביא אותך לסיכוי? לסיכוי. אבל אני עוד פעם, אני לא מוכן להשקיע בהגרלה הזאת, כי אני לא מאמין בה. עוד פעם, מה צריך להשקיע? אני מבזבז את הזמן לאנשים אחרים. משה, בוא נשאל, רגע, מה צריך להשקיע? אני מבזבז לך את הזמן לאנשים אחרים. שמעתי, משה. זה אני צריך לדבר איתך בארבע עיניים. רגע, אבל מה הבן שלך משקיע? קום רגע, מוטה, קום. מה לעשות? קום רגע. מי, אני? קמתי כבר. הבן. תן לו. זה? תן לו רגע, תן לו. מה? תן לו. מה? יא וואלק. משה ג'וניור, רגע, תדבר. מה? תגיד לי, כמה אתה משקיע בשביל גן עדן? 3 תפילות? בשבת 3 תפילות. בשבת. וביום חול? דרך אגב, איך שאתה רואה אותו, הוא אלוף הארץ בריצה. כל הכבוד. אז תן לו כבוד. הוא גם קם בבוקר. לא ללכת מכות. הוא קם גם בבוקר, נוסע עם הטוסטוס לאולגה, דופק 5 או כמה? 7 קילומטר. זה הולך לפי רצפטים שלו. גומר, הולך ללימודים, הולך להתפלל בבית כנסת. אני לא מסוגל לעשות את זה, אני אגיד לך את האמת. מה קרה לך? משה, תתפלל בבית, משה. מה קרה לך? יש לי לפחות אחד צדיק. משה, תתפלל בבית. ועכשיו יש לו ב-25 תחרות, אם הוא לוקח את המקום הראשון, בעזרת השם. משה, נפלט לך בעזרת השם, משה, לא שמת לב. משה. אני מאומץ. אתה מאמין גדול, מרוב פחד אתה לא מאמין. אני אומר לך את האמת, אני לא מסוגל לקלוט את זה במוח, שאתה תגיד לי שיש גן עדן וגיהנום וזה, אני פשוט לא מסוגל. לא יעזור לך כלום. אני עובד ביום כיפור, אתה יודע את זה? שמעתי, עוד צ'אנס אחד אני נותן לך. בכלל אני הולך לגיהנום. תקשיב. רסמי, אני עובד ביום כיפור. אתה יודע את זה? אני עובד בחברת חשמל ואני עובד ביום כיפור. אז בכלל אני לא... למה לא? תקשיב. משה. הוא אמר שאסור בשבתות, אסור בזה, אסור בזה. משה, כן, מקשיב. עוד צ'אנס אחד לאינטלקט שלך, תקשיב הפעם ברצינות, משה. אני לא יודע, המנכ"ל שלנו לא מרשה לעבוד בשבת, לא מרשה להביא אנשים בשבת, ואני מתווכח איתו ורב איתו על זה, והיה לי יום אחד, יום כיפור, שרצינו להביא בן אדם. אני יכול לספר לך את הסיפור או שחבל על הזמן? רגע, משה, עוד שנייה. אוקיי. משה. אני מקשיב. אתה צריך להבין דבר אחד. אין לך מה להפסיד מעשיית מצוות. יש לך רק אפשרות להרוויח בין אם אתה מאמין, בין אם אתה לא מאמין. פשוט עושים מה שמשתלם. אני לא מאמין בכל דבר, אבל מה שמשתלם עושים. אני לא מאמין בבנק לאומי שהוא יותר טוב מבנק דיסקונט,
אבל איפה שאני משלם פחות עמלה, משתלם. איפה שאני מקבל יותר רווח, משתלם. תלך על משתלם, אל תלך באמונה, אין אמונה, אל תאמין. אבל מה משתלם יותר? להשקיע מעט במצוות, שאם יש המשך, אתה תזכה כל כך הרבה לנצח נצחים. פשוט זה משתלם, זה הכל. אתה לא כופר, אתה פשוט לא נתפס לך. הבנתי, לא נתפס, לא נורא. אבל תעשה רק שזה משתלם, מה אכפת לך? השקעה קלה ותרוויח. אם אין כלום לא הפסדת, ואם יש הרווחת בגדול. למה זה לא טוב? לא צריך להאמין, צריך לעשות, משתלם, זה הכל. זה אתה מוכן? אשריך, הנה כיפה, יאללה. יש לך? יאללה, תשים, אבל אני נותן לך אחת לשבת. אחת לשבת, משה, ממני מתנה. מתנה! מתנה! שים נראה, וואי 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 וואי. עכשיו אתה לא תראה את הקרחת, אז מה עשינו? זה מה שרציתי לא, לראות. אני רוצה שתראה את הקרחת. רואים אותה במצח. יאללה, קיבלתי אותה. אשריך, משה. אתה יודע מה, פה שכנעת אותי לא 100%, 50%. זהו, משתלם. 50% שכנעת אותי. כן. עוד שאלה, בבקשה. עוד רגע, יש כאן עוד שאלה, שנייה. איפה? כבוד הרב, מה הבעיה עם תרומת איברים? מה? תרומת איברים. מי רוצה לתרום ולמי? אני רוצה לחתום על הכרטיס הזה של התרומת איברים, שאם חס וחלילה אתה מת, כל מה זה לא הייתי מתפלא אם אבא שלך היה אומר, אבל אתה... עכשיו הוא כבר לא יוותר שום חלק. שום חלק. מכל מקום, חלק מהאיברים מותרים בתרומה וחלק אסורי. זה לא נכון. אם הגוף שלי יכול לתרום את הלב שלו, משהו כזה למישהו אחר, אהלן וסהלן, לבריאות, למה לא? אהלן וסהלן. למה אתה חושב שלא? אחת הבעיות שאתם צריכים לדעת. אם אני כבר לא מתפקד ואני כבר חול, שיקחו ממני משהו שלא יהיה חול, שימשיך אצל מישהו אחר. אני חושב שאתה לא צודק. עוד לא אמרתי מה. למה אתה אומר מה אני אומר? עוד לא אמרתי. לא, אני... אמרתי שחלק מן האיברים מותר וחלק לא. אחת הבעיות שצריך להבין שתרומת איבר שפג תוקפו כבר לא שווה. זאת אומרת צריך לקחת את האיבר כשהוא טרי ורענן. מה שמטיל ספק אם האדם היה מת או חי. כיוון שבמקרים רבים הרבה אנשים אחר שעות חזרו לחיים, אם יקדימו במהירות כשקבעו שפלוני מת וישר יפתחו את בטנו ויוציאו את ליבו, יכול להיות שהרגו אותו במו ידיהם. אז לכן איברים שהנשמה לא תלויה בהם מותר, אבל איברים שהנשמה תלויה בהם ותסתלק אסור. הבנת? זה הסיבה. כן. אז בבקשה, הנה אני נותן לכם הזדמנות עכשיו לשאול שאלות, ותשתדלו להשתמש בלשון כמו שצריך. כן, הנה ידידנו משכבר הימים. עם הכיפה שלי אתה עוד נמצא, אשריך, אשריך. רגע, חכה, נתן לך מיקרופון, מגיע לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתה היית בהרצאה בחדרה, נכון? אשריך, איך תפסת לי את הערב? לא צריך את זה. צריך. מי הקול שלך? אנשים רוצים לשמוע, חולים עליו עכשיו. יש משהו שמציק לי מאוד בנשמה. בבקשה. למה מאוד? אני עומד, הנה. אז תקשיב. אתה מסכים איתי שלבזבז זה אסור? מה לבזבז? לבזבז. אני לא מדבר על לחסוך, אני מדבר על בזבוז. כסף? לא. חומר, גולם, חיים, לבזבז. כל דבר שהוא לבזבז, אני לא מסכים. אתה מסכים איתי? אם אתה לא מסכים, אני אסכים איתך. לא. אתה מסכים שאסור... למשל, אני לא אקח את האוטו ואשטוף אותו עם צינור ויתן למים להישפך שם על הרצפה, אלא אני אשטוף עם דלי. אני לא מבקש לחסוך, כי אם אני ארצה לחסוך, אני אשטוף בלי מים בכלל.
אני לא אתרחץ, דוגמה, יפתח את הברז, יאללה, לבבלה שיזום המים, אני אלך, יחזור, יעשה סידורים, יסגור אותם. תלוי באיזה מלון אתה. חכה רגע. אני לא ידליק את הגז וילך, וכל מיני חומרי גלם כאלה. אני לא אשפוך חומר. הרצאות בנושא? לא, זה עומד לי על הלב, חכה רגע, אתה תענה לי תשובה. ואני מאמין שלא תענה לי כי כתוב ככה ואמרו לי ככה. כי אתה אמרת. כי קיבלתי כבר תשובות כאלה ואני לא אקבל את זה. גם אני לא. אז אוקיי, אז עכשיו תקשיב מה שאני רוצה לשאול אותך. אתה מסכים שאסור לבזבז? אני מסכים מה שאתה אומר. יופי, אנחנו כבר באותו קו. עכשיו תקשיב, אתה שמעת על הנושא הזה של מעלית שבת? מה קרה לך? כן. שמעת על הנושא הזה של מעלית שבת? כן. מעלית שבת, מעלית שעולה ועולה ועולה, אתה יודע מה זה? עוצרת קומה קומה? כן. אם יש בן אדם, אם אין בן אדם, היא עולה ככה ויורדת ככה, נכון? בשביל מה? בשביל שהבן אדם לא ילחץ על הכפתור. בשביל שהוא לא יעשה חילול שבת, כן. עזוב אותך, הוא לא ילחץ על הכפתור. עזוב. אנחנו קיבלנו את השבת בשביל לנוח, בשביל לא לעבוד, נכון? כן. אני מקבל את זה. אם אתה לוקח, לאכול מותר בשבת? אם אתה חותך את הבשר... חובה. אם אתה חותך את הבשר ומכניס את הפה ולא איזה עבודה יותר קשה מללחוץ על הכפתור. נכון. אני אתן למעלית לעשות נזק 24 שעות, לעלות לרדת, לצרוך חשמל, ברקסים, עניינים, כל הטכנולוגיה הזאת אתם רוצים לספר אחר כך. בשביל מה? בשביל שהבן אדם שנכנס ללחץ על הכפתור הוא לא אשם, הוא ב100%. אתה אשם, אתה הרבי. דרך אגב, אתה יודע מה זה רבי? רבי זה ראש בני ישראל. אם אתה מחליט ואומר לכולם אפשר לשנות, הבן אדם יכול ללחוץ על הכפתור, לא יקרה לו כלום, כי אתה משתמש בזה ועובד עם זה ומנצל את זה ועושה לי ככה, אחרת מהצד, יאללה שטויות. לא, אתה משתמש, אתה צורך, אתה שם לי פלטת שבת, משתמש בחשמל, צורך, עושה הכל, מדליק את הגז כמו שצריך, אבל לא, זה קדוש, אסור לי לעשות ככה בכפתור. אז אתה מבזבז 24 שעות של חומר, של אנרגיה, שהייתי לוקח את האנרגיה הזאת ונותן לנזקקים, ויש לי מי לתת לנזקקים, בתנאי שבן אדם לא יעשה ככה בכפתור. למה? טוב, תשמע את שומת הרבי. רגע, אוקיי. דבר. קודם כל, מעלית שבת לשיטתך זה בזבוז. בטח. כי היא עולה ויורדת בלי הפסקה. כן. והיא עוצרת כל תחנה. היא עולה ויורדת בגלל שאתה לא רוצה ללחוץ על הכפתור שלה. אתה משתמש ונותן לה לעבוד. אנחנו אין לנו מעלית שבת ואנחנו לא עולים במעלית שבת. מה קרה לך? בתי חולים מלאים במעליות שבת. בתים משותפים מלאים במעליות שבת. בשביל מי עושים את זה? בשביל הדתיים? לא. בשביל שאתם החלטתם, הרבנים החליטו שהם לא ילחצו. אתה יודע מה, אני אספר לך סיפור מהחיים שלי. לפני הסיפור, לא, לפני, חייב. לפני. לא, אני חייב, זה עומד לי על הנשמה. אתה חייב לתת לי כל כך הרבה דברים על הנשמה שהיא לא תיפול. אני באתי בשביל זה. אמרנו שאין לי נשמה פעם קודמת. אבל חכה רגע, תן לי לענות. שחק אותה. שחק אותה. יאללה. עכשיו, מעלית שבת אנחנו לא סומכים עליה בכלל משום שיש בעיה במעלית שבת. אבל לפני שאני אסביר לך על מעלית שבת ועל חיסכון... זה קיים דרך אגב. אני יודע, שמעתי על זה. אבל אני רוצה שתבין שמה שאסרה תורה זה לא עבודה בשבת. התורה אסרה מלאכה בשבת. נו, מה עבודה מלאכה? זה לא אותה מילה? לא, זה... מה לא? זה אותו חרטה, מה? אתה רוצה לקרא או לא לקרא? מה זה משנה? לא, בעברית. כך מצד ימין תכניס לצד שמאל, מה זה אותו דבר? זה עבודה ומלאכה, בשביל טמבל כמוני זה אותו דבר. בדיוק, בשביל טמבלים זה אותו דבר. אז אני לא רוצה לבזבז. אבל רגע. אז אתה, רק רגע, שנייה. אז אתה בתור ראש העם, צריך להגיד, מותר ללחוץ על הכפתור, מותר לחלוב את הפרות. אין מה לעשות. כי צריך לעשות, אתה עושה את העבודה הזאת, אבל אתה אומר לי, כאילו לא עשיתי. יופי, עכשיו בוא אני אסביר לך משהו. הנקודה היא ככה, מלאכה אסורה ועבודה מותרת, מלאכת מחשבת אסרה תורה, ויש למתת מלאכות האסורות בשבת. כשבנו את המשכן, בית המקדש היה במדבר, בהוראת ובציווי הקדוש ברוך הוא, כדי להקימו ולעמידו היה 39 מלאכות. המלאכות האלה נאסרו. כשהגיעה שבת קודש, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שקדושת השבת גדולה מקדושת המשכן. לכן להפסיק את כל המלאכות. ורק המלאכות שהיו במשכן אסורות. אחרות מותרות. רק על המתת. ביניהם היו מלאכת הבערה, שהיו מבעירים את הסמנים, אז ממילא הבערה אסורה בשבת. והיות שהבערה אסורה, ולשיטת החזון יש גם מלאכת בונה, כי בחשמל הוא אומר שיש מלאכת בונה, השלמה ובניין. כשאתה עושה קצר חשמלי פלוס מינוס אתה יוצר מגע, נהיה זרם חשמלי.
אז זה בונה. מכיוון ששתי המלאכות האלה נמצאות במעלית, אז זה בעיה. אבל מה עשו במעלית שבת? עשו אותה שעד רמה מסוימת היא לא תושפע ולא תתאמץ ולא תצרוך יותר פעולות חשמליות או אחרות. אבל מכל מקום שעולים אנשים לתוך המעלית וזה עובר את זה, הם כבר הופכים להיות הגורמים שהמעלית תעשה את הפעולה מכוח המשקל שלהם. אז זה בעיה, לכן אנחנו לא סומכים על זה, וגם אנחנו לא בקיאים בכל השינויים שנעשים במעליות כאלה ואחרות, וצריך לבדוק בדיוק כל מעלית ומעלית בשביל לדעת השינוי וכו' וכו'. אנחנו לא משתמשים במעלית שבת, זה אחד. עכשיו, הנקודה היא לא בזבוז או לא בזבוז. אם צריך לקלח את הילד כמה שצריך לקלח אותו, אז מקלחים אותו, זה לא נקרא בזבוז. מתי שלא צריכים זה בזבוז. אם היינו אומרים שמעלית שבת זה מותר, אז זה לא בזבוז. כמו שאם אנחנו צריכים לאכול פרה שלמה ותרנגולת לא תספיק כי יש הרבה אורחים, אז זה לא בזבוז של פרות. זה מה שצריך. בזבוז זה במקום שלא צריך. עכשיו אנחנו לא עושים עוונטה כמו שאתה אומר. פלטה בשבת או מקרר בשבת או תנור בשבת, אסור להדליק בשבת את הכפתור. למה? כי אתה עושה מלאכה. אבל אם זה מערב שבת עובד, אני בשבת לא עושה מלאכה. התורה לא אסרה עליי לעשות מלאכה ביום שישי, גם לא ביום ראשון. מתי היא אסרה לעשות מלאכה? ביום שבת. מי שנכנס שבת, אסור לעשות מלאכות. אבל אם מלאכות התחילו לפני שבת והן ממשיכות אל תוך השבת, אין לי בעיה עם זה כי לא עשיתי כלום. התורה אסרה עליי, היא לא אסרה על המכשיר, היא אסרה עליי לחלל את השבת על ידי עשיית מלאכה. לכן אני מנוע אפילו מלהזיז כפתור, אפילו אלקטרוני שבמגע של 0.5 גרם הוא פועל. לא מאמץ קובע, לא עבודה. האם זה מלאכה או לא מלאכה, זה הכל. אוקיי, אז עכשיו להרוג בן אדם היום יותר קל, נכון, יותר קל רגע מלחתוך לחם, אבל להרוג אסור. אבל אתה אומר אני הרגתי אותו עם כדור, הוא לא הרגיש כלום, כלום, טינג, הוא אפילו לא שם לב. דרך אגב לא קיבלתי את הסיבה שלך. למה? ככה. מה פירוש? ככה, כי אתה משתמש במערכת, משתמש בכל, מנצל אותה. מה, מיום שישי? כן, עם הפלטה שבת. מה הבעיה? לא מקבל את זה, זה בזבוז. בשבילי זה בזבוז, לא הוכחת לי שום דבר. לא הבנתי, עכשיו אתה לא מבין אותך. תראה, עכשיו זה בזבוז של הערב. אם אתה ממשיך ככה, עכשיו אתה מבזבז את הערב. יכול להיות. אבל תקשיב. יכול להיות, תגיד לי להפסיק, אני מפסיק, אני לא הולך. אגיד לך להפסיק, כי זה יהיה בזבוז. יכול להיות. למה אנחנו נפסיד את מה שאתה תגיד? מכל מקום אתה צריך להבין דבר אחד. בזבוז לא נקבע למי שחושב שזה בזבוז, אלא לפי התורה. התורה אומרת, איסור בל תשחית. תראה, אם אתה רוצה להתקיים, לא, אני חייב, זה עומד על הלב. לא סיימתי. אני אתחיל להשתמש גם כן על מה שאתה אומר, שגם לי עומד על הלב. אבל מכל מקום, התורה אומרת, בל תשחית. לדוגמה, אם אני אוכל מאכל, אז אני לא אבזבז, כמו שאתה אומר, אני אשאיר 0.5 מאכל ואני אזרוק. זה בל תשחית. צריך אדם לאמוד בדעתו כמה הוא רוצה לאכול, ולאכול כמה שהוא חשב לאכול, כדי לא להשחית את האוכל. אנשים באים לבית מלון, דוגמה, ממלאים צלחות, עוגות, בסוף אוכלים בקושי 10. והכל כבר אי אפשר להחזיר בחזרה, כי כבר נגעו בזה, זורקים את הכל, זה בל תשחית. אז התורה דואגת שלא יהיה בל תשחית, שלא יהיה בזבוז. אבל מה שהתורה אוסרת זה לא בזבוז. התורה לא מתירה לגדוע עצי פרי. אפילו שאתה הולך למלחמה ועיר של האויב מוקפת בעצי פרי, כל זמן שאתה לא מחויב לעקור נטוע, מה שנקרא, כל זמן שאתה לא מחויב להגנתך ולהצלת חייך, התורה מבקש ממך לא לעשות זאת. כי האדם עץ השדה. זאת אומרת, התורה חסה על ממון ועל בזבוזים והכל. אבל במקום שהיא אומרת שאם תעשה, תקשיב, אם תעשה ככה, אז אולי אתה חוסך קצת בחשמל, אבל אתה מבזבז את הנשמה שלך שהיא תלך לגיהנום בגלל חילול שבת. אז מה יותר חשוב? לחסוך בבזבוז זה או זה? אם זה יעלה לי בחיים והתורה אוסרת עליי, אז ודאי שאני מצווה ומותר. עכשיו רגע, אם לא ידעת
לדתיים יש פטנט טכנולוגי כדי לא לבזבז מהחשש שעומד לך על הלב. עשו שעון שבת, ואז מכוונים את התנור, מכוונים את המקרר, שמים שעון שבת לשעות שמעוניינים שזה יעבוד, וזה עובד רק בשעות. רוצים לסגור את החשמל ב-12 בלילה, באיזה חדרים אתה רוצה, יש שעון שבת, מכוונים, וזה מפסיק לבד, ואתה לא מתבזבז ולא מבוזבז. כשלא יהיה לך חומר לחיות אתה תתבזבז. אני שואל אותך שאלה, יש לך טלוויזיה? יש לך טלוויזיה? כן, רגע, משהו אחר עכשיו. לא, אבל יש לך טלוויזיה בבית? כן, לא קיבלתי, זה לא משנה. כמה תושבים, כמה משפחה אתם שם? כמה בני משפחה בבית? 5. קורה לפעמים שאחד מכם רואה טלוויזיה לבד? קורה שהטלוויזיה לבד מראה לעצמה. אף אחד לא מסתכל עליה. זה לא בזבוז? זה בזבוז. מה יותר חשוב, שבת או לבזבז את החשמל עם הטלוויזיה ואת החיים? אני עוד לא יודע מה זה שבת, אז ככה שאני לא יודע מה זה בטלוויזיה. אבל אם אתה רואה, אם אחד רואה, אני לפי מה שעומד לי על הלב כרגע, לאור הבזבוז והעוול המשווע של ההתנהגות הבלתי מוסרית בביתך, של בזבוז משאבי אנוש והמדינה, ואתם, אחד יושב לראות טלוויזיה בשעה שיכולים לראות 5, וגם אם לא רוצים לבזבז אפשר לקרוא לשכנים שיבואו לראות ביחד, כי אחרת זה בזבוז משווע. אז אני אומר לך שזה היום ונורא. לא, זה בכלל לא נכון, אבל לא משנה. עכשיו תקשיב. דרך אגב, לא קיבלתי את דבריך. 100%. עכשיו תקשיב, אנחנו חיים בטכנולוגיה שונה מימי הביניים. נכון. שקיבלנו את התורה, לא היה את החשמל, נכון. לא היה את הצבא, לא היה את המלחמות, לא היה את הטילים, לא היה את כל הדברים האלה. נכון. אז אם אנחנו נלך לפי הדעת שלך, ואנחנו בשבת נעזוב, לא נעבוד ולא נעשה שום דבר, אנחנו פשוט נכחד. פשוט יגמרו אותנו. מה שאתה שומע, יגמרו אותנו. אז מה אתה עושה? אתה מספר לי על גול של שבת. אז בוא אני אגלה לך סוד. למה? זה בדיוק ככה. אני אגלה לך סוד. זה מדויק. עכשיו בוא תשמע. אני אגלה לך סוד. אני לא מקבל את זה מה אני שאמרת. לא מקבל מה שאתה אומר מילה אחת. עכשיו תשמע. אוקיי. עכשיו שים לב. לא, זה לא מצחיק, זה אני רוצה באמת להאמין בזה. עצוב, כמעט בכי. אם אתה מצליח לשכנע אותי, אני חוזר לך בתשובה ודואג לאחרים שיחזרו. אם אתה מצליח, תזכור, אני עושה מה שאני מסוגל, לא יותר. ודאי, חס שלום. טיפה לא יותר. שלא יהיה בזבוז. בינתיים עד עכשיו לא הוכחת לי כלום ואני לא מקבל את זה. גם אני לא מקבל מילה אחת מה שאתה אומר. אצלי הטלוויזיה פסולה לחלוטין. למה? איך אני אקבל אינפורמציה מהטלוויזיה פסולה? איך אני אקבל, אני חשב. איך אני אדע שזורקים טילים ולהיכנס למקלט עם הטלוויזיה פסולה? מי צריך לדעת בשביל שתקבל התקפת לב? יותר טוב לקבל התקפת לב? הבנתי, אתה רוצה שאני אאחל לך? איך אני אדע ששר ראש הממשלה שלנו גונב לנו? הוא לא גונב, הוא רק אמר ניצחנו. למה לא? הוא לקח, איך אני אדע? אז זה כלי תקשורת. אתה רואה את טלוויזיה ככלי, לא יודע מה, ככלי שמראים בו דברים לא טובים. אני רואה את זה ככלי תקשורת. כמו טלפון, כמו כל מכשיר אחר, כמו טוריה בשדה, איך אני אתפור? כלי עבודה. אז למה אתה פוסל אותה? אני לא מבין את סדאם, למה הוא מתלונן שתלו אותו? אני רואה שרק חבל יש לו על הצוואר, מה יש פה חוץ מחבל? אנחנו מדברים על הטלוויזיה, לא סדאם. לא, אבל סדאם, מה היה לו? רק חבל על הצוואר. עוד לא קיבלתי כלום. אבל לא היה לו כלום, מה היה לו? רק חבל. אתה רואה תקשורת, אני רואה חבל, מה קרה? עכשיו, צריך להבין דבר אחד. הנקודה היא ככה. לא, אבל לא קובע לאן זה עובר. רגע, שנייה. אני לא צריך. אתה צריך. תשמע. רגע, אבל אמרת שאני אשכנע אותך עכשיו. אני אומר לך, אם אני משתכנע אני חוזר לך בתשובה. שמה? הכיפה שנתת לי אני לא קשור אליה בכלל, סתם אני הולך איתה. לא נורא, אבל זה טוב. לא מרגיש שלא. לא תקבל מכת שמש. עכשיו תגיד לי. לקבל פה, אמרנו. אתה אמרת שזה לא מסתיר כל כך. ומה אתה אומר? חבל, יש אנשים שרוצים שאלות יותר רציניות. אבל רק שנייה. אני לא קיבלתי כלום, חשבתי שתספר לי סיפורים. ודאי, אבל אתה לא נותן לי. מה אתה רצית שאני אשכנע אותך בשביל שתתסים? שלא תבזבז, שהבן אדם ילחץ על המעלית, שהבן אדם לא יעשה אותה. זה שמענו, אבל אמרת בסוף, אני לא מוכן. אבל אמרת שאתה רוצה בסוף שאני אשכנע אותך משהו, נכון? שאם אנחנו, תקשיב, שאם אנחנו אמרת, לא בימי הביניים, ואנחנו היום בטכנולוגיה כזאת ואחרת, אם לא אנחנו נכחד, נכון? אי אפשר לחיות לפי התורה שלך. לפי התורה שלי אי אפשר, נכון? נכון, אי אפשר. אתה יודע מה, קח לדוגמה את גן שמואל. רגע, קח לדוגמה את גן שמואל, בסדר? אתה יודע איפה זה גן שמואל פה, נכון? אמרו לי.
אמרו לך, אני מוכן לקחת אותך לשם. אז כדי לקבל אישור לעבוד בשבת, שבשבת מרוויחים טוב, זה הרבנים נתנו, לא אנחנו ולא אני, אז אמרו, יעבדו ערבים. כן. אז מה קרה? אז הם אמרו אחר כך יופי, הם יעבדו ערבים, אז המנהל אמר רגע, ערבים טובים לעבוד בשבת, יעבדו גם בכל השבוע. ואז מה שקורה, ליהודים אין עבודה שם. אז הנה עובדה דוגמה פשוטה שלקחו לנו חלק מהפרנסה שלנו. בדיוק הפוך, התקיימה הברכה שנאמר יעבדו חכמים. לא, זה לא נכון, אנחנו צריכים לעבוד בכוחות עצמנו, אנחנו צריכים להתקיים בכוחות עצמנו. נכון, ממש. לא יכולים להתקיים על חשבון השכן. נכון, כמו מפלגת העבודה. אתה לא יכול לשבת. מפלגת העבודה לא עובדים בכלל, עובדים עלינו. עזוב אותי מפלגת העבודה. אני מדבר, אתה לא יכול לא לייצר חומר, לא לייצר דבר ולקבל אותו מהשמיים. אתה יכול, אין כזה דבר, לא יעזור לך שום דבר. אחרים יעשו. אתה צריך ללכת לשאוב מים מהבאר בשביל לשתות אותה. לא יעזור לך שום דבר. אתה הלכת היום. אז אתה רוצה, אתה הלכת היום. עזוב אותך רגע. אז אתה רוצה שהוא ישאב לי מים מהבאר. אז הוא מחסל אותי. לא שכנעת אותי, אני לא מקבל את הדברים שלך. לא מקבל אותי? אל תשאב מים, לא תשתה. יאללה, אני רואה שבאמת חבל על הזמן. רגע, סיום. רק שתדע, 1200 שנה, קצת יותר, היו בתי מקדש. 1200 שנה. 410, 420 ועוד 5 משכנות, למעלה מ-1200 שנה היו בתי מקדש. שים לב. התורה אמרה, לא יחמוד איש את ארצך, בעלותך לראות את פני השם אלוקיך 3 פעמים בשנה. אם עם ישראל עולים לרגל, 3 רגלים, היו עולים בסוכות, בפסח ובשבועות, היו עולים לרגל לירושלים, והיו שוהים שם 7 ימים, לפחות. כל זכוריך, כל הזכרים, מי נשארים בכל ערי השדה? הנשים והילדים, כן? והיו נשארים שם וכולם עולים. מבטיחה התורה, לא יחמוד איש את ארצך. אנחנו מוקפים אויבים מסביב. כמו שהיום אתה רואה את כל אומות העולם מסביבנו רוצים לאכול ולבלוע אותנו, בדיוק ככה היה. כולם מסביב, ובשבוע הזה שהיו כולם נעדרים מבתיהם ועוד כמה ימים הלוך חזור, אף פעם ב-1200 שנה לא חמד איש את ארצנו. מה היו צריכים להגיד האויבים מסביב? עוד מעט סוכות, הם עולים למעלה, אנחנו נבוא ונשדוד את הבתים ונעשה כך ונעשה כך ונהרוס להם את הכל וזה. 3 פעמים בשנה, כל שנה 1200 שנה לא עשו כלום. כל השנה נלחמו בישראל. מגיע הרגלים פוס. איך זה? אז לא תקשורת ולא ביניים ולא ג'דתי ולא בזבוז. השם הבטיח, אם אתם תעשו את מה שאני אומר, אני אדאג שלא יעונה לכם כל רע ולא יחסר לכם מאומה, רק תעשו מה שאני אומר. אם תשבתו בשבת, אתה יודע, חיים נחמן ביאליק היה בילדותו, היה חרדי בישיבת וולוז'ין. אחר כך הוא יצא לתרבות רעה, והוא הפך להיות חילוני, והוא המשורר הלאומי, חיים נחמן ביאליק. הוא אמר, יותר ממה ששמרו ישראל את השבת, השבת שמרה עליהם. זה הוא אמר בהיותו חילוני, לא דתי. זאת אומרת, הוא כאב לו, למרות שהוא היה חילוני, שהתחילו לחלל שבת בארץ ישראל. אתה יודע את זה? זה היה חילוני, כי הוא ידע את הערכה של השבת. השבת זה מתנה אלוקית שניתנה מן השמיים רק לעם ישראל. הרבה אלפי שנים, כל אומות העולם המטומטמים, הנבערים מדעת, שאמרו חבל לבזבז יום בשבוע, עבדו 7 ימים בשבוע. היום כולם למדו מהיהודים. הנוצרים לקחו להם את יום ראשון, המוסלמים לקחו את יום שישי, כמו שנאמר בעשרת השטן, מלפנינו ומאחרינו, והם למדו מאיתנו. עכשיו הם עשו עוד יותר טוב, עשו ויקנד. עכשיו עשו סוף שבוע, חמשושים. התחילו להוסיף, פתאום יותר טוב, כמה שפחות לעבוד, יותר לנוח, יותר טוב. איך זה? כנראה שהם לא מהטיפשים שעוד הולכים לבאר למלא מים. הייתי בשוויץ עכשיו, אתה יודע, לא יאומן כי יסופר. השוויצרים זה הארץ התיירותית מהגדולות והטובות שיש בעולם. אתה יודע כמה אנשים באים לשם לשוויץ? הייתי שם לפני שבועיים.
נדהמתי. אתה יודע מה? אנשים שם עובדים מ-10 בבוקר בחנויות, שכל התיירים באים לקנות, עד 12. ב-12 הם הולכים לנוח עד 2. ב-2 הם פותחים עד 6. ב-6 הם סוגרים, אין יותר. אני רוצה לקנות, אין, מחר. גרויצי, שלום. גרויצי, זה שלום. להתראות, see you tomorrow. זהו, נגמר. מה הבזבוז הזה? מה זה? נתנו לך חיים, אתה רק 6 שעות עובד? מה זה הבטלה הזאת? שוויץ, שמעת? שוויץ. United States of America פתוח כל הלילה. הכל אורות, עובדים נונסטאפ. השוויצרים יותר חכמים, עובדים פחות, 6 שעות. אצלנו הדתיים עוד יותר חכמים, לא עובדים בכלל. הבנת עיוני? לך תנוח. לך תנוח, אל תבזבז את החיים בעבודה מהבאר כשיש מקורות, זה מגיע עד לדלת. חבל לבזבז את הזמן. הבנת עיוני? הנה ציצית היום, אני נותן לך, לא לוקח. אני לא אלך עם זה, למה שאני אקח? אוקיי, אתה יודע מה? אל תיקח. לא, סתם אני לא לוקח. אל תיקח. אם אני אקח סתם, אקח את הכל. נכון. קודם כל אל תיקח, אבל אני נותן, אתה תקבל. אל תיקח. אל תיקח. בשביל מה? תקבל. מה אכפת לך שיהיה לך מצווה? בכבוד. רגע. תן לו. קודם. רגע, בסדר. עכשיו תקשיב רגע, משהו אחר. אין לי כוח אליך, אתה יודע? אין לי כוח אליך. אני רואה אתכם את הרבנים. אתה בשבילי סמל. דרך אגב, אתה עונה על התשובות כל כך מהר, בלי לחשוב, יש לך משהו במוח שונה ממוח של בן אדם נורמל. לא, אני אגיד. שונה ממוח של בן אדם נורמל. אני אגיד לך את האמת, אני קולט את זה מהר. אתה עונה, אני בשביל תשובה כזאת צריך לחשוב. ואתה עונה תשובות, לא משנה, לא שכנעת אותי בכלל, כן? ברור, כמוני. שנינו לא משכנעים. לא שכנעת אותי, אבל אתה עונה את זה משהו. אתה יודע מה הסוד? לא יודע, שאתה נח 7 ימים. לא. אז מה הסוד? יש לי אנטנה. אמרנו שאין אנטנות, אנחנו בשנות הרפפו. משדרים לי את התשובות. עזוב. בוא נהיה במצב שלא ניכנס על בן אדם חולה, ניכנס על... היה מצור, זאת אומרת... שנת בצורת, בסדר? והיבוא לא גדל והכל לא גדל. בקיצור ולעניין באו החקלאים לרבי, תשמע, תציל אותנו, תתפלל בשבילנו, תשמרו מצוות, עשו את הכל, כלם פאדי, אין גשם, שום דבר. נכון. באו אליו בחזרה, רבי, אבל עשינו, לא עושים טוב, תעשו עוד פעם, עשו לפי ההוראות בדיוק, אין גשם. מה הרבי אומר לי? אדוני לא רצה. יענו ברח מאחריות מעצמו, הוא לא אחראי. אז תמיד, אני רואה את זה כי שאתה לא לוקח אחריות. לא, אם מצליח לך, טוב, לא מצליח, מה לעשות, הוא ככה רצה. אני רואה את זה ואני מאמין בזה וזה פוגע בי, ואם אתה תשכנע אותי, אם אתה משכנע אותי, חוזר בתשובה עוד פעם. לא, פעם אחת, אי אפשר פעם. זה נכון, אני מרגיש את זה ככה. אני מכיר אנשים שבאים אליי אחרי שהם הלכו לרופא פעם אחת והוא אמר תיקחו כדורים, ואחרי זה לא עזר, חזרו אליו עוד פעם, ואז הם אמרו לו, נו, מה עכשיו? אז הוא אמר, תקעו כדורים יותר חזקים, ואחר כך זה לא עזר, חזרו אליו עוד פעם, אז הוא אמר, כנראה שצריך לעשות צילום ו-CT, ואחר כך הם חזרו והוא אמר, נו, אז מה יש לנו? אמרו, אתם צריכים לעשות ניתוח, חתכו אותם חתיכות, חזרו, אמרו לו, אבל זה לא עבר, אז הוא אמר, עכשיו זה רק הוא יכול לעזור לכם. הוא פשוט לא לקח אחריות, שלח אותם לך. זה נכון, זה בדיוק ככה. זה לא בסדר. זה בדיוק ככה. אז אני לא מקבל כאלה דברים. ודאי. אם אתה עושה משהו, אני רוצה... הרופא לא מוסמך לשלוח לאלוקים, אני כן. הבנת מה ההבדל? ולא יוצא כלום, לא ברופא ולא ממך. לא הבנת, רק האלוקים קובע, בכל דבר הוא קובע. אז אתה חוזר או לא חוזר? לא שכנעת אותי כלום. כלום. שום דבר. טוב, שים לפחות. שום דבר. להיום. אבל למה? אני סתם אעשה לך הצגה. לא, הצגה. אתה יודע מה? בוא אני אספר לך משהו. בוא תספר. מעניין אתכם שאני אספר לכם? כן. אני התחלתי לפני 20 שנה, עבדתי בחברת חשמל. אמרת לנו. תקשיב. והיינו צריכים לבצע עבודה בשנאי ביום שבת. נכון. אז היינו ברכסים, לרבי קראו יצחק, אני זוכר אותו עד היום, והגענו לעבוד שם ברכסים ביום שבת, והתחילו לזרוק עלינו אבנים.
אני באתי חביבי קרבי מהצבא, אמרתי זרוק על היוונים, הלכתי הבאתי משטרה, אז היה לא כמו היום טלפונים ולהביא וזה. אמרתי אין כזה דבר, אני צריך לעשות, אני אעשה את העבודה בשבת. בקיצור, ההוא בא ואומר לי, עזוב את כל המלחמה. שלחו אותך בסוף לירושלים למשפחה. רגע, זה היה בצבא, אחר משהו חדש. בקיצור, על העניין, ההוא אומר לי, אני לא אשתמש בחשמל שלכם אם תעשו בשבת. שמע, זה כאב לי בלב. כאב לי בלב. אמרתי, וואלה, הם לא נורמליים. מה השתמשו בנרות, בזה? ביום שלישי היה לי חופש, נסעתי להתנצל, להגיד לו, תשמע, אני מבקש סליחה וזה. זה לא השתמשו, חרטה ברטה, השתמש כמו כלום, אמרת לו, תדע מה, אני לא מתנצל בפניך. אתה שקרן כמו כולם. אז זה נכנס לי ללב, זה נכנס לי בדם, כל הדברים האלה, אני לא מסוגל היום ללכת בכיוון שלך. למה? כי אתם שקרנים. לא אתה, אתם, הדת, משקרת אותי. למה הוא לא השתמש? הנה הוא השתמש בחשמל שלנו. תראה. אני הייתי הולך עם אבא שלי לבית כנסת עם כיסא ביד, בשביל מה? לפני שנתנו... אני אומר לך את האמת. לפני שנתתי רשות לדבר, אמרתי תשמרו על הלשון. אני אומר מה שיש לי בלב, אני לא משקר. ומה אמרתי? שהלשון זה אז רגע, קולמוס הלב. אתה רוצה שאני אהיה פוליטיקאי וישחק לך ככה? כמו שאתה אומר לי, לא לעשות ככה במפסק זה עבודה, אחרת ברתה. רגע, אני חושב שאתה... אתה מבזבז לי אנרגיה. אני לא מוכן לבזבז אנרגיה. אני חושב שאתה בבעיה. אני בבעיה, יכול להיות. אני אגיד לך למה אתה בבעיה. יכול להיות, אני לא מתאים למערכת הזאת. כן, אתה לא מתאים, נכון? אני מקבל את זה. תגיד לי, כמה אנשים עוברים עבירות בכביש? הגזמת, מה זה משנה? הרבה. כל יום וכל הזמן. למה אתה נוסע בכביש? כי אין לי ברירה, אני צריך להגיע ולבוא. אותו דבר אין לי ברירה, אני צריך לבוא לראות אותך. אפילו אם היו אצלנו כולם שקרנים, בדרך שאנחנו הולכים אתה צריך ללכת, אין מה לעשות. בלי כביש לא מגיעים לשום מקום. בלי דרך התורה לא מגיעים לשום דבר. אלוהים ישמעו, איך אתה מביא את התשובות האלה? אבל אני לא מקבל אותם. בטח, חס ושלום. חס ושלום. רגע, שים ציצית. אני לוקח את הזמן של האנשים. אבל שים ציצית, יא בן אדם, קיבלת ציצית. אני לא יודע לשים את זה. הוא ישים לך. אני לא יודע ממה זה עשוי, בשביל מה שמים את זה. זה עשוי מכותנב, זה נגד זיעה. לא, אני לא יודע לשים, אני לא יודע מה זה. מה זה? אני אסביר לך, קודם תשים ואני אסביר לך. לא יודע לשים, למה שאני אשקר אותך? מה לשים? שמים עליך, זה הכל, מה יש לשים? אבל אני לא אלך עם זה. אתה תלך. אני ניסיתי ללכת עם הכיפה שלך, נשבע לך, אני השתדלתי הרבה והרבה, ואני לא יכול, בעבודה קשה לי. לא יכול, אני משתדל ללכת עם הכיפה שאתה נתת לי, לא אני. נכון, ואני לא משקר אותך, אני לא מסוגל. ואם תלך לחברת חשמל ככה, מה יעשו? בחברת חשמל יש לי כובע מגן. אם אני לא אשים אותה, אני אקבל משהו על הראש. רגע, אבל תשים, אני אסביר לך מה זה מעלה גדולה. תשמע מה המעלה של זה. מעלת הציצית היא מעלה גדולה, היא אחת מהמצוות מתרי"ג מצוות. אז אתה כבר מקיים אחת מתרי"ג מצוות. אבל אני לא מאמין במצוות האלה. לא צריך להאמין בכלום. סתם? צריך לעשות. סתם לעשות הצגה? כשהיית בן 8 ימים, עשו לך ברית. אתה מאמין או לא מאמין? עשו לך. מה אכפת לו? עשו, מה אני עשיתי? בדיוק, מה אכפת לך? שאלו אותי. מישהו שואל אותך בכלל? ולקח מה שלקח, מה אכפת מי שואל אותך בכלל? שים עליו ציצית. מי שואל אותך בכלל? שים עליו ציצית. שלום. לא שאלו. אני אומר לך עוד פעם, זה לא יישאר עליי. בטח שלא. בלילה אתה תוריד את זה. אני לא יכול, זה מפריע לי. לא, זה משהו. זה בלילה, אני לא יכול ללכת עם זה. מה אתה מדבר? יש אנשים שלהם כותונת לילה כזאת. אני לא מאמין בזה, אתה לא מבין? תקשיב רגע, אני אסביר לך. תקשיב. זו מצווה אחת מתרי"ג מצוות. איך יש לך סבלנות אליי, תגיד לי? אין, כמוך אני מחפש בנרות. לא כדאי לך, אני אשאל אותך שאלות, אני מפיל אותך. אבל תשמע רגע. אתה צריך להבין. הוא לא ענה לי כלום, דרך אגב. ברור, לא שוכנעת. שום דבר לא ענה. לא קיבלתי כלום ממך. בטח שחוץ מציצית. לא, זה חומר. אמרת גם אני יכול לתת לך חומר. תביא 100 שקל. מה הבעיה? תביא. אתה יודע מה? אני גם פעם אחת תרמתי. אני אספר לך עכשיו סיפור. הנה, אני אדבר לך סיפור. אני מביא לך, עכשיו תקשיב טוב. תביא. אתה חושב שאני צוחק איתך? אבל הכיפה, בלי כיפה זה לא הולך. שים לו זה. תן לה כיפה. עם קרחת זה לא יפה. 100 שקל, יאללה. כמה זה למי שצריך לתרום? יאללה, קדימה. אשריך. תן יד קודם, לפני הכסף. קודם יד. לא, חומר רצית. כסף. עכשיו תקשיב. אשריך, עכשיו דבר. אני פעם תרמתי לספר... תנו לו לדבר, דבר, חייבים לשמוע אותך, כל העולם שומעים אותך. זה באינטרנט. תקשיב, אני פעם היה אצלנו אחד בן באו, סליחה של השם. בדרך כלל לא אומר שמות של אנשים. הוא אמר לי, יש לספר תורה באור עקיבא ומשהו, תן לו כיפה, לא יכול אמרתי לו, כמה נותנים? אמרת, תעזוב אותי, אין לי סבלנות בשביל זה.
בא אחד מויש אצלנו, שהוא באמת, אלה באמת אנשים דתיים. באמת, אני לא ראיתי אותם גנבים, ולא ראיתי אותם באמת אנשים ישרים. המויש הזה והבן באו. יש דתיים כאלה? מה לעשות? בקיצור, הוא בא אומר לי, תתרום, אמרתי לו, אתה יודע מה? קח 500 שקל ותעזוב אותי. עזוב את זה, קח 500 שקל ותעזוב אותי, נתתי לו 500 שקל, אמרתי לו, אבל אני רוצה את הקבלה. אני לא מוכן לתת לך, הוצאתי 500 שקל, אני לא מתבייש. תביא לי דיבידנד. נתתי לו, אמרתי לו, אני רוצה את הקבלה. הוא הביא לי קבלה. בטח שיביא, למה שלא יביא? אחרי שבוע, באו לי מחב"ד, דופקים בדלת, תרום לזה, שיניתי אימייל באינטרנט, שיניתי זה, לא רוצה לתרום לך. לא, אתה לא יודע למה. הפסיקו לי, הוציאו לי את הנשמה. אתה לא יודע למה הם באו. תגיד תודה רבה, פעם אחת נתתי לכם, אבל כל פעם באים, למה אתם חיים מהתרומות? לא יודע למה הם באו. כי אתה ביקשת קבלה והם ראו מי כתוב שם. אבל אתה יודע מה עשו לי, תמתמו לי את מה אני אעשה עם זה? זה שווה 100 שקל. לא רוצה, קח 100 שקל. DVD, אני אתן לך מתנה. תראה אותי. אני עורך וידאו. אבל תראה אותי. אבל תראה אותי. לא צריך, אני לא לוקח מה שאני לא צריך, אתה לא מבין? אתה לקחת שני דברים שלא צריך, עוד אחד. עוד אחד, 3. לא אעשה עם זה כלום. אני לא אעשה עם זה כלום. תראה את זה, תראה, כך. לא. תן, אנשים... שאלות. יאללה, שב מותק, תנוח. כן, בכוח, הכל בכוח. אצלנו הכל בכפייה. אני אומר לך עוד פעם, אם אתה תשכנע אותי, אני נותן לך עכשיו יד ככה, אם אתה משכנע אותי, אני חוזר איתך בתשובה. תגיד רק מה השאלה, ואני אענה לך. הנה, לבזבוז, לא שכנעת, לזה לא שכנעת. וואי. לא קניתי. לא קנית? טוב, שב, אנחנו נשכנע אותך בהמשך הערב. כן, שאלה הבאה.